החברים, אז אנחנו נשחק בולסטארס, אני ואח שלי, תגיד שלום. שלום. ואז עכשיו אנחנו משחקים בולסטארס, ובואו ניקח פה את היהלומים, ששחקתי. אוקיי, טוב. אז בואו נשחק מה אתה רוצה לשחק? נוקאוט? יאללה, בואו נשחק בנוקאוט. בואו נבחר דמות. תכתבו בתגובות עם איזה דמות אתם רוצים שאני אעשה את הסרטון. בואו נראה מנסים. זה נוקאוט. בואו נשים את סקוויק, אני אשים את סקוויק. ותראי להם את המשתמש שלך בית שלי. בואו נראה לכם את המשתמש של רום, של אח שלי. זה המשתמש שלו. יש לו את הדמויות האלה. אז תכתבו גם מי אתם רוצים שאני אשחק, שרום ישחק, ומי אתם רוצים שאני אשחק. טוב, אז רום שם אתגר. ויאללה, בואו נתחיל. יאללה. אוקיי, זה נוקאוט. אוקיי, אני משחק בנוקאוט. יש איתנו קוד, סקין. ובקבוצה נגדיהם. קוראים אוטיס וג'קי. אז בעצם מי שלא יודע, בנוקאוט צריך להרוג את האנשים, ואם הורגים אותך אז אתה לא חוזר לחיים. אני פה. אימתתי. ורום מת. אוקיי, אני על שלושתם, אז אין לי סיכוי לנצח, אבל כן, לא טובים. נורא. כן, טובים. אבל בסדר. ליה, בואי. רגע, אני אהיה פה על האוטיס. בעצם סקוויק, בעצם אם הירייה שלו נדבקת לאיזשהו שחקן, גם אם הוא הולך, הנה אתם רואים כמו שהיה עם אוטיס, גם אם הוא הולך, אז בעצם אוקיי, הפסקנו הירייה שלו נשארת עליו. גם אני, טוב, אז במשחק הזה גם לי, כאילו לאתגר שלי יש מלא גביעים, בגלל זה יצאנו מאוד טובים. אני חושבת שעושים מאוד אחרות. לא, אני חושבת שנשים יש לי הפעה רגילה ואת הזה. לי יש את הסקין הזה של פעם, אוקיי, הוא שם שבעיניי הוא מהמם. כן, הוא ממש מהמם. ויש לי גם את הסיכה של הסקין. מי שלא יודע, יש עכשיו מתנות לחג. בולסטארס. אחרי זה... אוקיי, יש לי איתנו פם ומולנו בסטר שלי והאנק. אוקיי, יש לי בעצם את הסיכה של השחקן הזה. טוב, רוב נתתי. לי לפי דעתי אוקיי, יש בו את בסטר. הופה, אני הרגתי את בסטר. עכשיו יש בו את אנק, בוא נהרוג את אנק. אוקיי, יש לי אולטי. והופה. שים כפיים. אני אחרי זה נראה לי אשים את הסקין. טוב, אז מי שיצא נגדנו לא כל כך טובים, אז אנחנו פשוט הורגים אותם בקלות. כאילו, לא גרועות, אבל שאין לנו איתם הרבה גביעים. בעצם רובים יותר גביעים ממני, אבל לא בהרבה. אבל... כן, באיזה... טוב, ניצחנו פה את המשחק. הפעם בוא נראה, יש לי סיכה. רום שחקן כוכב. ויש לנו כוכב. וכי יש לנו כוכב, וכבר נפתח. אני טוב, אדיר. רום נפתח, לרום יצא אדיר, ויצא לו 500 טוקנים, ועכשיו אני בוא נראה מה יצא, אדיר במיוחד, ו100 מטבעות. אוקיי, בעצם כל יום אתם בניצחון הראשון אתם מקבלים כוכב, ואז בניצחון הרביעי, ובניצחון השמיני. וקיבלתי גם פה כוכב, בואו ניקח אותו. אוקיי, יש לי לא מעט... קיבלתי 50. איך קוראים לזה? אין לי מעט סיכות של פעם, אז אני אראה לכם. כן, טוב, אז נראה לי שאנחנו נשאיר את הדמויות האלה. אני אראה לכם את הסיכות החדשות. תגידו בתגובות עם מי אתם רוצים שנשחק ובאיזה מוד. רק אומר לכם שיצא 5 על 5. כן, יצא כדורגל 5 על 5. איתנו יש את אמבר, ג'קי מולנו, מוקו, והנה, זה סיכה חדשה. יש לי בעצם גם את הסיכה הרגילה שלהם. בעצם אתם יכולים לבחור מה לשים, ומיקו פה עליי שיחוק אותי, אבל לא. ויש לי פה עוד סיכה, אני תכף אראה לכם. אני צריכה למלא חיים.
בואו יש פה את באז וג'קי. וג'קי הרגנו. באז גם הרגנו. מוקו קופץ, אבל אוקיי, לברוח. וצריך לברוח, והוא בעצם עלה, אז אני אעשה אותו תרגיל וייכנס. וכל עוד. הוא עליי והרגתי אותו. וניצחנו. אוקיי. עוד אחד. יש לי אולטי טעון. עוד סבב, קדימה. אוקיי, יש פה את ג'קי, שמתחבא בשיחים וגם את מיקו, והוא קופץ עליי הרגתי. אוקיי, עכשיו הוא נופל. ליגול נופל עליי. הבנתי למה. הרג אותי. אוקיי, הוא לא הרג אותי. הוא הלך אליי והיא הרגה אותו. צריך לעשות חיים. ושתיים ואחד. לפי דעתי, אנחנו ננצח. וניצחנו. טוב, עכשיו אנחנו נעשה את המוד החדש יותר, שזה בעצם 5-5 בכדורגל. אז יאללה, בוא נעשה. זה קצת מבולגן. זה בעצם, זה מפה גדולה כזאת, והשאר גם ענקי. אבל אין מה לעשות, אנחנו נסתגר. ומי שלא יודע, אני סיימתי את הבטל פאס. כן. טוב, אז בעצם נראה לי שאני אשים את באז. ואני אראה לכם גם את הסקין של צ'ארלי. רגע. בעצם רום קנה את הבטל פאס, אז יש לו צ'ארלי. גם בסופר טינה, הנה. כן. אז רום עכשיו. ובוא, מי אני אשים? נשים עכשיו את... לפי דעתי, אני אשים את ברלי, יש לי איתו סקין של חד קרן. יש לי איתו סיכה. סקין של חד קרן. יש לי בעצם די הרבה יהלומים, אז תגידו אם אתם רוצים שאני אקנה את הבטל פאס, או אתם רוצים שאני אקנה איזשהו סקין. לפי יש, אם תסתכלו, הסקין הזה מהמם של ברלי. לדעתי סקין חד קרן בהרבה. הנה, זה... טוב, אז זה בעצם המפה, היא די גדולה, ובעצם פשוט צריך להכניס גול לשער. גם אני אראה לכם את היריות שלו. זה כמו בכדור בראולר רגיל, אבל פשוט יש פה 10 שחקנים במקום 6, שזה בעצם 5-5, והשער גם יותר גדול והמפה יותר גדולה. ובעצם ג'רום שם מציל את המצב. אוקיי, אני מתה. אבל השגתי את האותי שזה טוב. יש לי גם גאדג'ט לזה שיכול לרפות חיים. נגיד ככה. אוקיי, הפרימו פה עם הכדור. והם כמעט שמו לנו גול, אבל הם לא הצליחו לשים גול. הם החטיאו ועכשיו הם מתאמתים שם על הכדור. ועוד פעם לא הצליחו לשים גול. ועכשיו הם הצליחו לשים גול. ניימר ג'וניור. לא מאמין לו. אז עכשיו נשים את האולטי. לא הצלחתי עם האולטי. זה קצת קשה. אבל... זה גאדג'ט ממש טוב לפי דעתי. כן. לריפוי. עכשיו קיבלתי עוד אולטי שבעצם אני מקפיאה לזה, אני מתקרבת אליהם, מושכת את עצמי אליהם, ובעצם זה מקפיא אותם במקום. אוקיי, וג'רום שם. מקיף. גול. וגול של ג'רום שלנו. בעצם 1-1, בואו נראה מי הראשון שהגיע על 2. כי השתמשתי בהכל. אני עם הכדור עכשיו, וקצת הערכתי את זה לשער שלהם, שזה טוב, אבל בשליטה על הכדור קצת. ואנחנו ננסה לעשות כמה שאפשר. ברלי הוא דמות לרחוק, בגלל זה רואים שאני מתרחק מאנשים. בדיוק. וגם חשוב לכוון עם ברלי. כן, נתקרב פה לפרי, אבל היא ירקה אותי, לא נורא. אוקיי, גול. הפסדנו את המשחק, אבל לא נורא, כי זה בעצם, זה מאוד די קשה, באמת. תנסו אותו, אבל בסדר. יאללה. אני נראה לי אשים עוד דמות שיש לי סקין יפה. טוב, אז עכשיו אנחנו נעשה זוג. אוקיי. תגידו, אתם רוצים שאני עושה לכם סיור, איזה סרטון על סיור דמויות. ואני אראה לכם כאילו את כל שיש לי אצלם. אוקיי, יש לי את בל. זה הסקין שיש לה. אוקיי. טוב, אז אני שמה את בל. ורום שם את... אוקיי.
אני לא יודע, אם אתם רוצים שאני אקנה סטיק של באבל, אז תגיבו איזה נראה לי אני אקנה את זה. את הביבי מסטיק. אוקיי, אני קונה. הוא קונה את הביבי מסטיק. זה, אנחנו עכשיו נראה לכם את הסקין הזה. כן, רועי ישים עכשיו את הסקין הזה. זה באבל רגילה וביבי מסטיק. זה בעצם הביבי מסטיק. זה בעיניי סקין מאוד יפה. כן, אז תגידו, אתם רוצים שאני גם אקנה סקינים? לא בהכרח לבאבל, אבל סקין. כן, פשוט תכתבו לי אם אתם רוצים שאני אקנה סקין ואיזה סקין אתם רוצים. כאילו של איזה דמות. ואם הגעתם עד לפה, סימן שאהבתם את הסרטון, אז תיתנו לייק ותרשמו לערוץ. יש לי, לא, אין לי את הסיכה בגלל שקניתי אותה בקרדיט, לא קרדיטים, יאללה, ביבנר. יש לי בעצם גם את הסיכה הזאת של בל, שהיא בעצם עצובה ובוכה כאילו, אבל כרגע אני לא צריכה להשתמש עם זה, כי בוא נעיף. פה והרגנו את ניטה. אוקיי. נראה לי עם צוות טוב, וזה. כן. אוי לי, הוא ידע שאני פה. נהרוג את קארל. קארל. הוא הביא את הדמות שלו השנייה, שזה בעצם רוזה. אבל... בוא נפיץ את האולטי שלי, ואף אני מתתי והרגתי את קארל. ונשאר עוד 3 קבוצות. יש פה את ניטה. אני חוזר עוד מעט. אוקיי, ליה טובה. ונראה לי... והרגנו עוד יש קבוצה. פה קרב מכריע. בואו נעיף אותה. יופי. וקרב מכריע. לפי דעתי פה, כן. כן. בואו נשים תבואה ונצלח. בוא נראה כמה הרגתי, כמה קילים. 6 קילים יש לי. אוקיי. נראה לי שנשאיר את הדמויות האלה, לא? כן. יאללה. אחרי זה יש לנו עוד כוכב. כן. אם אנחנו מנצחים עכשיו יש לנו עוד כוכב. אולי לפי דעתי אחרי זה אני אחליף דמות לצ'ארלי. אז עכשיו אנחנו צריכים לנצח בשביל שיהיה לנו עוד כוכב. אם אתם מפסידים, אתם לא יורדים, אתם פשוט לא מקבלים עוד זה. טוב, הוא מבטיח למעלה, אני אלך לפה למטה. בעצם לבל לוקח 4 שניות להרוג את התיבה. ברמה שלי הייתה. כן. אני לא איתה עם הרבה גביעים, אבל בסדר. כן, גם אני, אל תשכחו לתת לייק. כאילו, הייתי, כאילו, אני לא הרבה משחק באבל. כי כולם פה כי עכשיו אני הקיפו בורח. אותנו, אז הוא בורח, כי אין לו גם הרבה חיים, וכולם הקיפו אותנו שם. לא הייתי טוב עם באבל, ועכשיו התחלתי לשחק איתה, בגלל זה גם קניתי לה את הסקין. בדיוק. בוקו פה. ועכשיו אני חזרתי. ווילו, לא נלך אליה. טוב, ויש עדיין... אוקיי, עכשיו יש לא, 4 כן. קבוצות. לא נלך אליה. אוי, קראו פה על קראו פה 11, קופץ. לא נורא, נעשה עוד משחק בשביל לקבל את הכוכב. בוא נראה אם קיבלנו. לא. לא קיבלנו אוקיי, כוכב. אני אחניף לצ'ארלי. טוב, בואו נחליף את צ'ארלי. אני נראה לי אשים זה עוד פעם. אוקיי, מי שרוצה שבסרטון ברוסטארס הבא נראה לכם את הגרב של ספייק, לרשום בתגובות. כן, ומי שרוצה בעצם להיות חבר שלי שירשום לי בתגובה איך קוראים לו? איך קוראים לו, ואני אשלח לו בקשת חברות, לי בעצם קוראים ליה באנגלית. וכן, ואולי תוכלו לשחק בסרטונים הבאים איתי ועם רום ביחד, ותהיו שותפים בסרטונים. טוב, מיקו פה קפץ עליי, אבל הוא לא הצליח. ורום הרג אותו. בוא ננסה להשיג בו את האולטי. נקלע אותה. היא שם למעלה. כן, היא למעלה. בעצם תראו את היריות שלי, הם פשוט כאילו כזה... בוא נעשה כזה דבר, מוקו. אוי, לימדתי. טוב, רום נהרג. אני בעצם... אוקיי. צ'ארלי גם הייתה פה. טוב. אני לא חושבת שקיבלנו את הכוכב. לא. כן, לא קיבלנו. טוב, אנחנו ננסה להשיג אותו. אוי, לפי דעתי יש לי דמות.
אנחנו נעשה סיום טוב, ונצלם לכם. טוב, תראו מה יצרנו פה, אנחנו ננסה להשיג את הכוכב, ותראו מה יצרנו פה. זהו, שמנו את הכוכב על בטוח. כן, הצגנו את הכוכב, בעצם עשינו כל מיני משחקים, השגנו את הכוכב. וואו, 12, אני עדיין מצליח להרוג אותו. הוא מצליח להרוג אותו, אוקיי, בואו נראה מי נשאר. הוא היה 12. כן. לא יודע איך הצלחתי, אבל בינתיים יש לי מלא חיים. מה אתה אומר? בוא נחכה פה. כמה חיים יש לי? הופה, הנה לי אמבר. עדיין אני מצליח להרוג גם אותה. הופה. זה מטורף. נשים עליו פה את האולטי, שיזוז קפוץ עליו. והרגנו אותו. יואו, הייתי מטורף. כן, אז קיבלנו את הכוכב. אוקיי. לי, בוא נראה מה יוצא לי. לרוב יצא לי במיוחד. אוקיי, נקודות כוח. עבור כל פראולר. אוקיי, בוא, אני אעשה את זה לאט לאט לאט. אוקיי, נדיר במיוחד, גם לי יצא נקודות כוח. אוקיי, ובעצם פה נסיים את הסרטון. אם אהבתם תיתנו לייק ותירשמו לערוץ. ביי.